אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. מתחייב אני לשמרת תורתך תמיד לעולם ועד. כמובן שהרב כהנא היה רב גדול, ידע הרבה ביהדות, אבל אני חושב שהוא ראוי להיחשב כאחד המנהיגים הגדולים של עמנו בדור האחרון, בגלל היותו אמיץ ופיקח, יהודי שהבין את הסכנות, ראה אותם, חש אותם, ולא היסס לקום ולזעוק ולהזהיר מפניהם בכל מקום. שירים, אני זועק, אני צועק, אני אומר, אין דו-קיום איתם, אין דו-קיום עם סרטן, והערים בתוכנו הם סרטן המתפשט. אני גם הכרתי את מנחם בגין באופן אישי. ועם כל ההסתייגות שלנו ממנחם בגין, זה לא אדם שאפשר לזלזל בו. ועדיין אני אומר, גדול היהודים שהכרתי בימינו זה הרב כהנא. עם ישראל עבד לו אחד ממנהיגיו הדגולים ביותר. מהלך אני כיתום מאז מותו. הרב כהנא היה מנהיג נערץ שידע לנהל ביד תקיפה את התנועה מצד אחד, מצד שני לנו הפעילים הוא היה חבר, אבא ואיש שכל בעיה יכל לעזור ולפתור, ככה גם עם עם ישראל. היה את הכלל ישראל שבשביל זה הוא היה יכול להפוך עולמות, והיה את האישה המסכנה שדפקה בדלת, והרב כהנא התפלה מעם ישראל הגדול לעזור לבעיה הפרטית של האישה הזאת. כמה עניים קיבלו ממנו כסף מתן בסתר? אני יכול לומר לכם, בתקופה האחרונה לפני ראש השנה 34,000 דולר חילק לצדקה. כל כמה דקות היו דופקים על הדלת ומבקשים צדקה. לא היה מקרה אחד שהוא לא נקם ממקומו, עזב הכל, נתן צדקה. הגיע אדם לרב, אמר לו, כבוד הרב, אני נעצרתי בהפגנה ואין לי את הכסף אפילו לשלם על מה שזה. הרב הוציא פנקת צ'קים, חתם, נתנו גמור. כשאני מדבר על הצניעות ועל הרצון שלו גם להיות, לא רק, זה לא, אתה לא רואה את זה אצל אנשים אחרים. זה אדם פשוט, עם חתנו. איזה שכל. זה מה אנחנו צריכים. זה מה אנחנו צריכים. האדם היחידי שהוא דיבר לליבו של כל יהודי, אפילו שמאלני. אנשים אהבו אותו, היו באים לשמוע אותו, הגיעו אותו על הכתפיים באהבה וצעקו כהנא, כהנא. מול העירייה עשינו במה גדולה, ובאו כל העיר אור יהודה, כל התושבים, ובאו מכל האזורים, מכל הפריפריות, באו, היו שמה אולי 3,000 איש. והרב כהנא נשא נאום שעוד לא היה ולא נברא, וכולם כפיים, וכולם מוחאים לו כפיים, וכולם פה אור יהודה זה מעוז של הרב כהנא, מעוז. איפה שישב? כן. נו בוא תשמע, או תשבו בדיוק איפה שישב, הוא אומר, כן? ולמה אתה לא גוזם את עץ התות? אוי ואבוי לנו אם נגזום. רב כהנא פה יושב, השולחן היה כאן, הנה תראו לפי התמונה. העץ התות הזה לא גוזמים אותו, כי בגלל שישב מתחתיו הרב כהנא. תראה מה, אני אומר לו תגזום קצת, לא גוזמים את העץ, לא גוזמים. אומר בוא נעשה סיבוב, נראה בשוק אולי יש כמה ערבים פה, נעיף אותם, נגרש אותם. ובאמת היו עושים סיבוב, מי שמחזיק ערבים היית רואה את המסעדה שלו. המסעדה של הטורקי. כמו שאין אף אחד. לקנות מיהודים רבותיי, לקנות מיהודים, לא מאנשי אש"ף. I want the Arabs out. They want the Arabs out of here. And until someone says it, they won't back him. I come and I say, ערבים החוצה, Arabs out, that's what they want. יושב כל הדרך, היית יכול לדון איתו באיזה סוגיה בתנ"ך, ישר והפוך, ודן איתך ושואל ועונה. מגיעים לשיקול ד' בבאר שבע, הוא יוצא מהאוטו, איש אחר, צ'פחות, חיבוקים, עם ישראל עולה לבמה, נואם, בחמת האמת שלו, אתה יודע, ככה ממש
מדהים, יורד מהבמה, מתנשקים, מתחבקים, נכנס בחזרה לרכב, חוזרים לאותה נקודה בה הפסקנו, כאילו לא היה שום דבר בחוץ. זה פשוט היה מדהים לראות את היכולת שלו למלא את התפקיד שהוא לקח לעצמו, אבל לחזור למקום שימנו הוא בא. על הבמה ועושה להם ככה. אני מכיר מילה במילה, מיליון פעם שמעתי את זה. תיתנו לי חודשיים על השעון, חודשיים, ככה הוא דיבר איתם. אני מבטיח לכם שאני אביא אתכם למצב כזה שתתחננו שאני אתן לכם לצאת, אבל אני אהיה איתכם לארג', אני אתן לכם לצאת. הרב יחד עשה לו ככה, סלח לי, אני משפר את זה שדיבר צרפתית. כל הזמן השחיק אותי, הוא אומר לי, עכשיו בלגן. כי הוא ראה את הערבי. מי יכול לתפוס את הרב? אתה יכולת לתפוס אותו? ירה, עדיף ליבו מכותר. אתה בזזו הצידה ונתנו לו, זה לא להאמין. One time at a demonstration in Midtown Manhattan, we were demonstrating, I don't remember for what, and there was a light where we were demonstrating, a street light, a traffic light, and a car stopped and never realized it was JDL. He thought it was some Pacific Jewish organization that wouldn't bother him, and he said the Nazis should have killed all of you. Well, Rabbi Kahana took off, he jumped over the police barricade, went to the car and punched the guy straight in the face. The rabbi showed a man what he thought of a piece of paper on which the man had labeled Kahana a racist. Kahana called the man a dirty Arab. Kahana often refers to Arabs as dogs. I want to make it clear to those dogs that are standing there is no such thing as an Arab village in the state of Israel. מה יהיה? עוד רצח, עוד הלוויה, עוד שירה, לשם כך עלינו ארצה, תופסים את המרצחים, ואז מה? מקבלים מאסר עולם. יושבים ברמלה הילטון שנתיים, 3 שנים, ויוצאים בחילופי שבויים. לזה אני לא מוכן. אני לא מוכן, לא אקבל את זה. הפתרון הוא החוצה איתם עם כולם, ועד אז גזר דין מוות אוטומטי לכל מחבל ונתפס. אם תופסים אותו, מיד לשב"כ, ואני אתן להם יד חופשי. להוציא מהם את כל המידע, אינפורמציה, ואחר כך את נשמתם. רק כך. כי כל המרחם על האכזרי, סופו להיות אכזרי על הרחמן. זריקת אבנים מסיבית כזאת שידענו שאו שאנחנו מנסים לברוח, או שאנחנו יודעים שזהו זה. פגענו באבא, באמא ובן שניסו לחסום אותנו. המשכנו לברוח, זאת אומרת, לא יכולנו לעצור כי היו עושים בנו לינץ'. כשהגענו התברר לנו שהרגנו את הילד הקטן, שלפי דעתי זה לא ילד, זה מחבל קטן. אין לנו למי ללכת. רצנו למורנו ורבנו, לפי דעתי, השם יקום דמו לרב. אמרנו, הרב, ככה וככה הסיפור. הרב קם מהכיסא, שמח ואמר, הרגתם עוד אחד מאויבי ישראל. אשריכם. הוא אמר, בוא נעשה לחיים. ככה היה. אמרתי, הרב, אבל... אומר לי, הרגת אחד מאויבי ישראל, אשריך ואשריך לכך. קם ונשק אותנו כמו אבא. אני ארחיק לכת. לא רק שאני לא מגנה, לא אגנה, אני אומר שוב, שעצם נוכחותם של הערבים אלה, זאתי חילול השם, ומי שעושה מה שהוא עושה בעניינים אלה, הוא מקדש שם שמיים. הוא היה איש אמיץ. היה בו תכונת האומץ הכי חזקה שראיתי אצל אדם. לא פחד מאף אחד. אחד מהמאפיינים של הרב, ההתמדה שלו, העקשנות שלו והצמידות למטרה. הוא אף פעם לא נשבר. כי 7 ייפול צדיק וקם, פסוק במשלי. אנחנו ממשיכים, בוודאי, בוודאי. המשפט הוא עוד פעם, שקר כולו. הרשיעו את הרב. אמר הרב כהנא, אני לא מצטער, אני לא מבקש סליחה, אני לא מבקש מכם רחמים, אני רק רוצה דבר אחד, שאני אבוא לתת דין בחשבון
לפני שופט עליון, אני רוצה להיות בטוח שאוכל לומר בלב שלם, עשיתי אשר צוויתי. ובכן, לא מצטער, לא מבקש סליחה, תעשו מה שהם רוצים. כל פעם אחרי שהשתחררנו ממעצר משותף, הרב כהנא היה נפרד מאיתנו, אומר, אני חייב לרוץ לאמא שלי, אולי היא שמעה בחדשות שנעצרתי, ואמא זה אמא. נפגשתי איתו לבד באחד הדירות של הפעילים באור עקיבא, וישבתי קצת מבויש, כי שאני יושב ליד רב כזה מכובד, והייתי עם הגיל באוזן ועם איזה סרט על הראש, ואמרתי לרב כהנא, אמנם אני חילוני, עם הגיל באוזן, אבל אני מאוד מאוד תומך בך. ואז הרב כהנא חייך ואמר לי, אין חילוני ואין דתי, אין מסורתי ואין חרדי, יש יהודי, יהודי שומר מצוות. תפח לי על הרגל ואמר, תשתדל לשמור יותר, זה הכל, תשתדל לשמור יותר. פתאום עוברת איזו מכונית. הנהג זיהה את הרב, פותח חלון, כך מנפנף לו, אמרו, שבת שלום הרב כהנא. אז הרב מסתכל לו, אומר ככה, שבת שלום יהיה כאשר אתה תפסיק לנסוע בשבת. היהודי הזה מסכן מבלבל, אומר, אני מבטיח, יותר אני לא נוסע בשבת. הוא בא ואומר לי, אני לא מבין אותך, איך אתה מאפשר לסיור לקנות ולשתות מהרבים, ואני בראש תמים אומר לו, יש תשובה של הרב עובדיה יוסף, שאין בעיה לשתות ממוכר קפה, קפה של אקום, אין בישולי אקום, אין איסור וזה. הרב כהנא מסתכל אליי ואומר, לא, אני בכלל לא מתכוון לזה. ללכת לפרנס אותם ולתת להם כדי חיותם, ואתה חייל מצה"ל ואתה מאפשר את זה.